שלום לכולם וברוכים הבאים שוב ל-10 דקות של עיון בענייני מצוות הישיבה בסוכה. בפעם הקודמת עסקנו בשיטת התנאים שנפסקה להלכה, לפיה הסוכה, לפחות במובן של מבנה הסוכה, היא דירת ארעי ולא דירת קבע. דירה שעיקר עניינה הוא ליצור צל ולא הרבה מעבר לזה. אבל יש כמה וכמה תנאים שסוברים שסוכה דירת קבע בעינן. כך שיטת רבי, לדוגמה, שסוכה חייבת להיות בגודל של דלת על דלת על מות, כמו בית בעניינים אחרים של התורה, שדלת על דלת על מות זה השיעור המינימלי של בית, והגמרה במסכת סוכה מונה כמה וכמה תנאים, שגם כן שותפים לאמירה העקרונית הזו שסוכה דירת קבע. מה המשמעות של השיטה הזו? צריך לזכור שבסוף כל התנאים פוסלים, זה דבר ברור, בית. זאת אומרת, ברור, כמו שאמרנו בפעם הראשונה, שסוכה לא יכולה להיות בית, הבית הרגיל של האדם, בית שגרתי, דיורי, מקום שהאדם דר בו כל השנה כולה. אז מה העניין, מה תוכן ציווי התורה לבנות סוכה שהיא לא בית, אבל היא גם כן צריכה להיות בעצמה איזשהו סוג של בית, לא דירת ארעי אלא דירת קבע. מה אופיו המיוחד של הבית הזה שנקרא סוכה? בין התנאים שהגמרא מונה בדף זין עמוד ב' כתנאים שסוברים שדירה דירת קבע בעינן, הגמרא מונה גם את שיטת רבי אליעזר, מוכיחה ששיטת רבי אליעזר באיזשהו עניין היא שסוכה דירת קבע בעינן. ננסה קצת להבין אפשרות בכל אופן. מה העניינה של מצוות סוכה לפי השיטה הזו? דרך שיטת רבי אליעזר עצמו, בשני מקומות נוספים במסכת, שתי הלכות מיוחדות שנוקט בהם רבי אליעזר. ההלכות הללו נמצאות בפרק שני. במשנה בדף כף זין כתוב שלדעת רבי אליעזר יש חיוב לאכול בסוכה במהלך חג הסוכות 14 סעודות. בניגוד לשיטת חכמים שאין ממש חיוב לאכול בסוכה כל יום, עוד נעסק בזה בעזרת השם בהמשך, לשפי שיטת רבי אליעזר יש מצווה לאכול י' סעודות. מה מקור המצווה? נחלקו בזה הבבלי והירושלמי. לפי הבבלי החיוב הזה נובע מההגדרה הכללית, הדין הכללי של תשבו כאין תדור. סובר רבי אליעזר שתשבו כן תדורו מחייב את האדם לאכול י' סעודות בסוכה. כיוון שבדרך כלל אדם בדירה שלו ביום יום במהלך השנה אוכל לפחות שתי סעודות כל יום. אז גם בסוכה אדם חייב לאכול שתי סעודות. זו שיטת הבבלי בהסבר שיטת רבי אליעזר. אבל הירושלמי לומד את הדין של שתי סעודות בכל יום ממקום אחר. מקור מפתיע ביותר. הירושלמי אומר שהדין הזה נובע מלימוד גזרה שווה בין ימי המילואים שבמשכן לבין סוכות. בשני המקומות כתוב בתורה תשבו, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה. בסוכות, בסוכות תשבו שבעת ימים. ודורשת, הירושלמי דורש, זו בעצם דרשה שמופיעה בהקשר אחר כבר בספרה, מה להלן לילות כימים, אף כאן לילות כימים. כמו שבמשכן היה יומם ולילה, היו שני דברים יומם ולילה, כך גם בסוכה, אומר הירושלמי לפי רבי אליעזר, צריך לאכול שתי סעודות ערב הבוקר, יומם ולילה. הדבר הזה מאוד מעניין, כי באמת אנחנו מוצאים כמה וכמה הקבלות מפתיעות, גם בהקשרים הלכתיים ממש, וגם בהקשרים הגדתיים, בין הסוכה לבין המשכן או המקדש. אנחנו לא נרחיב כעת בכל ההקבלות הללו, אבל כן, מתוך הדברים בהמשך, נציע איזושהי פרשנות לקשר הזה שנוצר כאן על ידי הגזירה שבה לכאורה הטכנית הזו בין המשכן לבין הסוכה, בתוך שיטת רבי אליעזר. דבר מעניין מאוד הוא שרבי אליעזר שמחייב י' סעודות בסוכה אומר חידוש נוסף. שיטתו היא שמי שמפספס את אחת מי' הסעודות הללו יש לו חיוב השלמה. הוא מחויב להשלים את הסעודה מתי? בליל יום טוב האחרון של סוכות. אם במהלך סוכות הוא לא אכל 14 סעודות, בליל שמיני עצרת הוא צריך לאכול עוד סעודה אחת להשלים. הגמרא באמת דנה שיכולת שרבי אליעזר חזר בו מדבריו, יש מחלוקת ראשונים ממה בדיוק הוא חזר בו, אבל זה דבר די ברור שוודאי בהתחלה רבי אליעזר סבר שיש חיוב בליל שמיני עצרת להשלים את אחת הסעודות שפספסת, להשלים אותה איפה? בסוכה. בליל שמיני עצרת אדם יושב בסוכה ומשלים את אחת מסעודות הסוכה שהוא לא אכל, שזה דבר תמוע לכאורה. מה העניין להשלים סעודת חג של סוכות אחרי שכבר יצא החג? כל ישראל כבר לא יושבים בסוכה, לא חייבים לשבת בסוכה. רבי יוסף אנגל, אחד מגדולי האחרונים, בספרו גיליוני השס, מאיר בעניין הזה הערה נפלאה. רבי יוסף אנגל חוזר אל הירושלמי, אל המקור של שיטת רבי אליעזר לפי הירושלמי. לפיו הדין הזה של 14 סעודות נלמד מימי המילואים, והוא מסביר שזו הסיבה שלפי רבי אליעזר יש אפשרות להשלים את הסעודה
שהייתה חסרה בליל יום טוב האחרון. כיוון שסוכות זה ממש כמו במשכן ובמקדש. במשכן ובמקדש הדינו שבניגוד למצב בגבולין, הלילה הולך אחר היום. קורבנות שנשאר עוד מה לעשות איתם שלא הספיקו במהלך היום, יש דברים שמשלימים את הלילה. הלילה ממשיך את מה שהיה ביום הקודם, והדינים של היום הבא מתחילים רק בבוקר, מעלות השחר של היום הבא במקדש. לא כמו במדינה שתמיד היום הולך אחר הלילה, במקדש הלילה הולך אחר היום. אומר רבי יוסף אנגל, רבי אליעזר שלמד את הדין של יהודה לצעודות מהמשכן, הוא גם אומר שאפשר להשלים בליל יום טוב האחרון. במשקפיים מקדשיים יש משמעות לישיבה בסוכה גם בליל יום טוב האחרון של חג. וזה יכול ללמד אותנו דבר מרתק. הסוכה שהאדם מצווה לבנות היא בעצם סוג של משכן. האדם לא רק מצווה לצאת מביתו, מהבית הרגיל שלו, אלא הוא יוצא מהבית הרגיל שלו ואומר, זה לא הבית שלי אלא שבטי בבית השם. זה הבית האמיתי, זה הבית האמיתי שאני רוצה להיות שייך אליו. לא בית רגיל של חול אלא בית של קדושה. מעין משכן פרטי שכל אחד ואחד בונה לעצמו. וממילא אפשר להבין למה צריך דווקא לפי השיטה הזו דירת קבע. וזו אולי פרשנות אפשרית בתוך שיטת התנאים הכללית שסוכה דירת קבע בעינה. העיקר זה לא לשבור את תודעת היציבות והביטחון, להרגיש את התלות בקדוש ברוך הוא, את זה שהקדוש ברוך הוא מלווה אותנו, את זה שאין לנו אפשרות בלעדיו, אלא העיקר הוא שהאדם יגדיר, יצייר לעצמו בעיני רוחו, מה הבית שהוא שואף אליו, מה הבית שאליו הוא רוצה להשתייך, שיהיה הבית הפרטי שלו. את הבית הזה, אדרבה, שיבנה אותו באופן של קבע, זה באמת הבית שהוא רוצה. זה לא קבע במובן החומרי, ולכן אין פה גג כמו שיש בבית. יש פה שכח שאולי באמת מייצג איזשהו משהו יותר רוחני, יותר שמזכיר את ענני הכבוד, קשור להגנה אלוקית, אבל זה בית של קבע, זה מבנה קבע, כי לשם האדם שואף, הוא רוצה שיהיה לו בית קבע, שיהיה מעין בית השם פרטי שלו, ולא מסתפק בבית החולי הרגיל של היום יום. לפי זה אנחנו יכולים להבין הלכה נוספת של רבי אליעזר, והיא ההלכה שלשיטתו אדם חייב לשבת בכל חג הסוכות בסוכה אחת. לא בונים סוכה לפי שיטתו בחולו של מועד, ואדם לא יוצא באמצע הסוכות מהסוכה שלו לסוכה של חברו. בנית לך בית. הבית הזה הוא הבית הפרטי שלך, שהוא כאילו המשכן הפרטי שלך. אז איך אתה יוצא עכשיו פתאום לבית אחר? לפי שיטת חכמים, העיקר זה לא בית מסוים שאותו אני בונה במיוחד לסוכות. לפי שיטת חכמים, העיקר זה שאדם יוצא מבית קבע ונמצא בדירת ארעי, דירה שאופיה הוא ארעי. מה זה משנה אם אני נמצא בדירת הארעי שאני בניתי, דירת הארעי שחברי בנה, אם אני אבנה באמצע סוכות דירה חדשה? ולפי רבי אליעזר, משמעות המצווה של סוכה היא לבנות מקום שהוא הבית, הוא מעין בית קדוש שאדם בנה לעצמו. לא יכול להיות שכל יום אדם יקים לעצמו כאילו איזה מקדש חדש במקום אחר. יש מקום שנבחר, הוא בוחר פה את המקום הזה, את המרחב הזה, להגדיר כמקדש הפרטי שלו, הבית, בית השם הפרטי שלו, לימי חג הסוכות. יכול להיות שהדבר הזה מתחבר לשיטה רחבה יותר, שרבי אליעזר באופן טבעי שייך אליה בשיטת בית שמאי, שרבי אליעזר נחשב כחלק מהעולם של תלמידי בית שמאי, חלק מהקבוצת תלמידי החכמים הזו. ושיטת בית שמאי בגמרא בדף ת עמוד א' היא שסוכת מצווה חייבת להיבנות לשמה. יש כאן איזושהי החלת שם שמיים על הסוכה שאדם מכיל כשהוא בונה את הסוכה. הסוכה היא לא מבנה סתמי חולי שאדם בונה לצל, אלא זו כמו שאדם מכין כל מיני תשמישי קדושה, אז יש דינים של כוונה שהוא מכיל שם שמיים, שהוא מכוון לאיזושהי חלות של קדושה על הדבר הזה, אז גם סוכה היא כזו. כי אם הסוכה היא באמת מקדש, סוג של מקדש פרטי, אז מראש היא צריכה להיבנות מתוך תודעה של הקדשה, לבנות אותה לשם שמיים. בכך האדם מביא לידי ביטוי את הרצון הזה שלו של שבטי בבית השם כל ימי חיי. בפועל כל ימי חיי זה כנראה לא אפשרי ולא ריאלי. אבל להראות את השאיפה, להראות מה חשוב, אולי דווקא בזמן שדרך בן אדם להיכנס לביתם, להתעסק בחומר, להתרכז בחומר, זמן האסיף, לשמוח ביש הקיים, אומר האדם, כל זה לא העיקר, כל זה לא המרכז. אלא המרכז הוא שבטי בבית השם. רחמים דרך חיים וחיים ושלום.